שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על נושא של חוסר הצלחה בחיים. וכאשר אני מדבר על חוסר הצלחה בחיים, יש המון סוגים של חוסר הצלחה. כל בן אדם ובן אדם בחיים יש לו מטרות שהוא מנסה להשיג והוא לא מצליח להשיג אותם. זה יכול להיות החל מזה שבן אדם רוצה לאהוב את עצמו ולא מצליח, בן אדם מנסה למצוא משמעות בחיים ולא מצליח, בן אדם מנסה למצוא זוגיות ולא מצליח, וכו' וכו' וכו'. כל מטרה בעולם שהאדם מנסה להשיג אותה ולא מצליח, מבחינתי לצורך הדיון, זה נקרא חוסר הצלחה בחיים. השאלה היא, זה מה עושים, מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מנסה לעשות משהו ולא מצליח לעשות אותו. והשאלה, או במילים אחרות, בוא עכשיו נלביש פה את כל סוגי השאלות. אני מנסה לאהוב את עצמי ולא מצליח, מה אני צריך לעשות? אני מנסה להיות מאושר ולא מצליח, מה אני צריך לעשות? אני מנסה למצוא עניין באיזה משהו ולא מצליח, מה אני צריך לעשות? ויש שתי בשורות, בשורה טובה ובשורה רעה. הבשורה הרעה היא שהיא טובה, תכף נביא גם כן למה היא טובה, אבל הבשורה הרעה היא שלא משנה מה תעשה, אתה גם לא תצליח. זאת אומרת, לא רק שאתה לא מצליח, אלא שמובטח לך שלא משנה מה תעשה, אתה לא תצליח. אתה מחפש סיבה לאהוב את עצמך, אתה אף פעם לא תמצא. אתה מחפש סיבה להיות מאושר, אתה אף פעם לא תמצא. לא משנה מה תעשה, אף פעם לא תצליח. ולמה? כי גם אם תצליח, תמיד אתה תרגיש שחסר לך משהו, ולכן תמיד אתה אף פעם לא יכול להצליח באופן מוחלט ובאופן מלא. זאת אומרת, כן, כן, אבל אני אצליח יותר. אין איזה משמעות אמיתית, כי מצד אמת זה לא משנה אם אתה שונא את עצמך קצת או שונא את עצמך הרבה, בשניהם אתה לא אוהב את עצמך בשלמות, זה לא משנה. אם בן אדם מסתכל, לא יפחד להגיד את האמת, מסתכל על האמת באופן אמיתי, מה זה משנה? בכל מקרה זה אותו דבר, ככה קצת רע וככה הרבה רע, מה זה משנה? אותו דבר. כשרוצים לבדוק מה זה הצלחה אמיתית, השאלה הנשאלת היא, האם אחרי שאני אצליח בהצלחה הזאת, האם אני עדיין אמשיך לרצות להצליח? כי אם כן, אז במה זה, מה זה בא לידי ביטוי שהצלחתי? מה זה נתן לי שהצלחתי, אם בכל מקרה גם אחר כך אני עדיין רוצה להצליח? המצליחן הכי גדול בעולם, הכי הצליח, הצליח, האם הוא באמת הפסיק לרצות להצליח? אם לא, זה אומר שגם הוא חושב שהוא עדיין עוד לא יצליח בשלמות, כי אם הצלחת בשלמות, למה אתה ממשיך לרצות להצליח? מה העניין? עכשיו, בן אדם אומר, כן, אבל אם אני אהיה ככה וככה, אני אפסיק לרצות להצליח. באמת? האם בן אדם מסוגל לדמיין אפילו דבר אחד בעולם, שכשיהיה לו אותו, הוא יפסיק לנסות לשפר את מצבו, או שהוא יגיד, לא, אני חייב להצליח לשפר את מצבי עוד קצת? האם בן אדם באמת יכול לדמיין אפילו מציאות אחת בעולם, נגיד לגבי אהבה עצמית? האם בן אדם יכול לדמיין מציאות שהוא אוהב את עצמו בשלמות, בלי שום תנאי, שלא משנה מה שיקרה, שהוא יהיה הכי טיפש, הכי רשע, הכי רע, הכי גרוע, ושאהב את עצמו בשלמות באותו דבר? כי אם כן, כדי שבן אדם יהיה מסוגל לאהוב את עצמו בשלמות בכל תנאי, הוא חייב לא לייחס משמעות לחסרונות שלו. כי אם אתה אומר, גם אם אני הכי טיפש, אני אוהב את עצמי, זאת אומרת שטיפש ובשלמות. מה זאת אומרת בשלמות? לא רק שאתה אוהב את עצמך, אתה צריך לאהוב את עצמך באותו עוצמה, כאילו אתה בהפך. זאת אומרת, בן אדם אומר, אני אוהב את עצמי בכל תנאי, גם אם אני אקשל בהכל, אני אוהב את עצמי בלי שום תנאי. עכשיו נשאל שאלה, ונניח שאתה תצליח בהכל, אתה תאהב את עצמך? כן, מה זאת אומרת? אז בטוח שאני אוהב את עצמי. עכשיו נשאל, כאשר אתה תיכשל בכל דבר, האם אתה תאהב את עצמך בדיוק באותה עוצמה שאתה אוהב את עצמך כאשר אתה תצליח בכל דבר? פה כבר מתחילים העניינים להסתבך, כי מצד אחד, כן, אני אוהב את עצמי בכל, בלי שום תנאי אני אוהב את עצמי, אבל האם אתה תאהב את עצמך באמת, בעוצמה אמיתית, בלי שום, כאילו הצלחת גם אתה תאהב את עצמך, גם אם לא הצלחת, בדיוק באותו מידה? עכשיו פה יש שתי אפשרויות. אם התשובה היא שלא, זאת אומרת שאתה לא יכול לאהוב את עצמך בלי תנאי. ואם התשובה היא שכן, אז אם כן, אם אתה באמת אוהב את עצמך בלי תנאי, אז למה בכלל אתה מנסה להצליח? למה אתה מנסה להצליח? אם אתה טוען שאתה אוהב את עצמך במוחלט, אתה אומר, קח את ההצלחה הכי גדולה בעולם, דמיין שאני אוהב את עצמי בהצלחה הזאת, עכשיו ניקח את הכישלון הכי גדול בעולם, גם אם אני אקשל בכישלון הזה, אני אוהב את עצמי אותו דבר. אם זה נכון, אז למה בכלל אתה מנסה להצליח? מה הסיבה? מה זה ייתן לך? ובכל מקרה אתה אוהב את עצמך באותו רמה. אז בן אדם אומר, כן, אבל ככה אני מרגיש יותר טוב. הפואנטה פה זה לא המשחקי מילים שלא, אני לא אוהב את עצמי, אני מרגיש יותר טוב, כל מיני משחקים. הקונספט הוא פשוט. האם אתה מסוגל לאהוב את המציאות
ולחיות טוב וליהנות תמיד בכל מצב. כי אם אתה מקבל את המציאות תמיד, עכשיו השאלה היא זה אם אתה מקבל אותה בדיוק כאילו היא טובה. זאת אומרת, לא מספיק רק שתקבל אותה, אתה גם צריך לקבל אותה בלב שלם כאילו היא גם טובה. ולכן אני בעצם אומר שאף אחד לא יכול להצליח להשיג שום מטרה אף פעם, כי ביחס לשלמות, ביחס למצב המוחלט שבו אתה באמת, ביחס למילה אמת, שבו אתה באמת אוהב את עצמך, באמת בלי שום תנאי, מי לדוגמה יכול לאהוב את עצמו בלי שום תנאי? מי שאין אצלו הבדל בין טוב לרע. ילד קטן לדוגמה אוהב את עצמו יותר מאשר אדם בוגר. למה? כי אצל הילד הקטן עוד אין טוב ורע. ילד קטן לא יכול, הילד קטן הכי מכוער בעולם, הוא לא יכול להסתכל במראה להגיד אני מכוער, אני לא אוהב את עצמי. מבחינתו זה אולי הכי יפה בעולם, אולי זה הכי מיוחד. גם הכי יפה בעולם נראה שונה, וגם הכי מכוער נראה שונה. אז זה שרואה שהוא הכי מכוער, אולי אני בכלל הכי יפה, מי החליט שזה יפה וזה רע? כשלא יודעים להבדיל בין טוב לרע, רק שמה זה נובע מתוך דבר פנימי. הנושא הוא פשוט. הבשורה הרעה היא, איך שאמרתי, זה שלא משנה מה שאתה עשה, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו. תמיד, לא משנה, כמה שזה יהיה יפה, כמה שזה יהיה נחמד, אתה תמיד תגיד, אבל יש משהו יותר טוב, אבל יש משהו יותר טוב. והבשורה הטובה היא, שמצד האמת, החיים טובים באמת כבר עכשיו. מה זאת אומרת, החיים טובים באמת כבר עכשיו? זאת אומרת, אתה רוצה להצליח בחיים, אתה אומר, כן, אני מנסה לאהוב את עצמי, מה אני יכול לעשות כדי לאהוב את עצמי? תדע לך שמצד האמת כבר עכשיו הכל טוב. זאת אומרת, אם היית רק מפוקס על האמת, לא שום דבר מעבר לכך, אם רק היית אומר לעצמך את האמת, היית אומר, האמת היא שאני טיפש, האמת היא שאני לא מוכשר, האמת היא, תגיד את האמת, כן כן, האמת היא שאני לא יכול, האמת היא שככה, האמת היא שככה, והאמת היא שאני ממש לא מרוצה מזה, והאמת היא שזה לא משנה כחוט השערה, ולכן אני אוהב את עצמי. כי מצד האמת זה לא משנה. אל תפחד להגיד את האמת. הבשורה הטובה היא שהכל כבר טוב. וכל מה שהאדם, מה זאת אומרת הכל כבר טוב? הכוונה היא שהכל כבר אחד. הטוב נובע מעצמו. כשתבין שהכל אחד, אז הטוב נובע מעצמו. בן אדם צריך ללכת על האמת עד הסוף. האמת היא שאני לא מוכשר, האמת היא שאני לא מצליח, האמת היא שככה וככה וככה, האמת היא שגם בא לי להצליח ואני אצליח. האמת היא שהכל טוב באותו מידה, ואף על פי כן בא לי לעשות משהו ואני אעשה אותו כי בא לי. וזו סיבה מספיק טובה, זה שבא לי זו סיבה מספיק טובה. אבל האמת היא שטוב לי באותו מידה, כי זה לא משנה, והכל אחד בכל מקרה. וכל מה שאדם צריך לעשות זה פשוט לא לפחד להרגיש רע. הסיבה שאדם לא אוהב את עצמו זה כי הוא משקר, כי הוא אומר, הוא מנסה למצוא סיבות למה לא אוהב את עצמו. הוא לא באמת טוב, הוא לא באמת מוצלח, אתה לא יכול לעוף כמו ציפור, אתה לא הכי חכם, אתה לא הכי יפה, אתה לא הכי מוכשר, אתה לא כלום. יש, ובסוף אתה מת, והיכולות שלך מוגבלות, אתה מוגבל בהכל. אתה לא, אל תשקר, תגיד את האמת. אבל האמת היא שזה לא משנה. האמת היא שזה טוב באותו מידה, כי מצד הפנימיות של המציאות זה טוב באותו מידה. מה זה משנה בכלל? זה לא טוב משהו משחק, ככה או ככה, שניהם טובים באותו מידה. אל תשקר ותגיד אני מנצח במשחק כדי להיות מאושר. תגיד את האמת, תגיד האמת היא שאני מפסיד במשחק, האמת היא שאני פעם מצליח פעם מפסיד, אבל האמת היא שזה רק משחק ולכן אני נהנה ממנו. ההנאה של האדם בחיים, העושר, ההצלחה, צריכים לנבוע מהצורה שבה הוא מבין את המציאות. כאשר אתה מבין שזה משחק, כאשר אתה מבין שמצד האמת הכל אחד, וכל הנפרדות הזאת היא לא יותר מאשר משחק. כאשר אתה מבין את זה, אז ההנאה היא נובעת מעצם ההתרחשות של הדברים, מעצם ההוויה, היא לא נובעת מכך או ככה. בקיצור, לא צריך לשקר. ונסכם, כל מי שלא מצליח להשיג את המטרות שלו בחיים, מובטח לו שהוא גם לא יצליח להשיג, כי לא משנה מה תעשה, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו. ככה זה עובד וזה מה יש. בא לך להמשיך לחפש את האושר למרות שהוא לא קיים, סבבה. אבל אם אתה רוצה אושר אמיתי, תדע את האמת. האמת היא שכבר עכשיו הכל טוב. אם אתה רק תהיה אמיתי עם עצמך ותגיד את האמת ולא תפחד להגיד את האמת ותגיד נכון, זה טוב וזה רע, ואל אל תשקר. בסופו של דבר אתה תגיד, נכון, אבל מצד האמת שניהם אחד, וכאשר אדם יבין ששניהם אחד, יהיה לו טוב פנימי אמיתי, ושיהיה לכולם המשך של יום טוב פנימי ואמיתי.